נקשר את זה כבר לשיחה הבאה, באמת, שמע, מה שקורה בצפון, שי, איזה הרתעה, אין פה אבק הרתעה. מה קורה? לא קורה כלום? החיזבאללה מדבר, כאילו, לתושבי ישראל מעל הראש של הממשלה, וצוחק עליה ואומר, אני כבר מתי תחזרו. תשאל את גיבור ישראל, תת אלוף אביגדור קלני, הוא יגיד לך. הוא אומר שזו מלחמה מבישה, חרפת עולם, אבל מה לעשות, אם מטכ"ל שלא רוצה לנצח, סליחה, הוא לא יודע מה זה אויב. איך אפשר לנצח מישהו אם אתה לא יודע אם הוא אויב בכלל? אם מטכ"ל כזה, אי אפשר לנצח לאט לאט. שוב, בפעם השנייה אני חולק עליך, אני חושב שאתה עושה הנחות לדרג המדיני, אבל יש לנו מרואיין על הקו, חבר הכנסת האלוף במיל אלעזר שטרן, ראש אכ"א לשעבר, יש עתיד, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב גם לכם. שלום, בוקר טוב חבר הכנסת שטרן, אחד מאלופי הקונספציה שהביא לנו את טבח שמחת תורה. לא חס... בוקר טוב. בוקר טוב. אני רציתי דווקא לשאול אותך איפה אתה עומד ב... אבל אין בעיה, אין בעיה. אני רציתי לראות איפה אתה עומד בוויכוח. רגע, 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 עזוב שני אחת רק רגע. שי, מתי פרשתי מצהל? פרשת מצהל לפני אילו שנים, אבל אנחנו מדברים על תהליך של 30 שנה. הרי אתה משמיץ. באזור 15 שנה, אל תדאג, זו רק הקדמה הראשונה. הקדמה השנייה היא שאתה שתקת במשך כל האיומים בסרבנות, ואתה אפילו הבוקר לא גינית את דברי יאיר גולן. מתי פרשתי מצהל? אמרת מאלופי הקונספציה, דבר. לפני 15 שנה לערך, שזה עדיין חלק מהקונספציה, לב ליבה של הקונספציה, והקדמה השנייה היא זה שאתה שתקת לאורך כל תקופת הסרבנות, וגם הבוקר אתה שותק לאור דברי הבלע של יאיר גולן. אז עכשיו, פסוק פסוקך, משום שעם ישראל כבר די קשה לו לשמוע אותך, בבקשה. לא, לא, אני אגיד רק דבר אחד, ונתחבר לדיון הקודם. צהל יש לו תוכניות. יש ממשלה בישראל. לממשלה הזאת יש שיקולים יותר רחבים מהאם אפשר לכבוש את דרום לבנון או לא. לממשלה יש שיקולים כמה ימי לחימה אפשר, כמה תחמושות מקבלים ארצות הברית לאור היחסים שאנחנו הבאנו אותם לרמה מסוימת. כל מיני שיקולים. אני חושב שלהאשים את המטכ"ל בזה שבלבנון עכשיו לא נכנסים פנימה, זה קצת אחיזת עיניים, אבל אפשר להתקדם. לא, אבל איפה, לא, אז בוא נראה איפה האחריות. כי בקשה. זה הדיון שרציתי לנהל איתך, רציתי לדבר על בקר חוק הגיוס. עכשיו תשאולי לדבר על גיוס חרדים, כן, אז דיברתי רגע, איתו לא, לסרבנות. לא, אבל כבר נכנסנו לזה, אז אני שואל, איפה עובר האחריות בין הדרג המדיני לבין הדרג הצבאי? כי... איך שזה נראה זה שהדרג המדיני נותן הנחיות, דרג הצבאי גורר רגליים, ולעיתים זה נראה ההפך, שהדרג המדיני גורר רגליים, אז איפה אתה עומד בוויכוח הזה? לא צריך את הגבולות, יש דברים, אתה צריך לשקול. אתה יודע, אם הממשלה תגיד לצבא, תכבשו את דרום לבנון, והצבא יגיד, אני לא יודע איך, אז האחריות של הצבא. אם הממשלה לא אומרת לצבא לעשות את זה, או אם הממשלה היא זאת שמחליטה לפנות יישובים בצפון, בניגוד, גם אם זה דרך אגב בהמלצת הדרג הצבאי, מה שלא תמיד נכון, אז האחריות של הממשלה והקונספציה שמדברים עליה, אני יודע, לא חושב. ואם הזכרתם לפני 15 שנה, שהחליטו לחזק את חמאס כדי שהרשות הפלסטינאית לא תתחזק. אז הנה קונספציה. לא, אין ספק שהיינו שבועים כולנו... אני לא מנקה את הצבא, וגם הרמטכ"ל לא מנקה את עצמו, צריך להגיד את האמת. מסוג של קונספציה ברמה מסוימת. ויש לצבא אחריות בעניין הזה, והרמטכ"ל אמר את זה, ואמרו את זה אלופים... טוב, אני מאוד הייתי אבל מבקש שתענה על שאלתי. מדוע שתקת במשך שנה, ומדוע אתה ממשיך לשתוק לאור דבריו של יאיר גולן? ואם אתה כזה גאון גדול שמתיימר להיות בקואליציה הבאה, כי הרי אתה עכשיו יושב באופוזיציה, מה אתה חושב מבחינה מדינית שצריך לעשות בלבנון? הרי אתה מבקר את הדרג המדיני יותר מאשר הצבאי. אני לא מאזין הרבה לרדיו הזה, אבל אני לא שומע את רדיו שמדברים למישהו, אם אתה גאון כזה גדול, אם אתה רוצה להשמיץ, אז אין לי בעיה. לא, למה מושמע? אתה עובר על דרך השלילה, אתה בא ומבקר את הדרג המדיני. בבקשה, תציע פתרון מעשי מדיני. תקשיב. אתם ביקשתם ממני להתראיין כאן. בסדר, אני חושב שהמאזינים שלכם חשוב שישמעו גם דברים מאשר השמצות ודברי בלע, כמו שעכשיו שמעתי ממך. אתה משמיץ את הדרג המדיני, תגיד בבקשה, מה אתה מתכנן לעשות? תקשיב לי רגע, אם אתה גאון כזה גדול, אני לא מכיר את השפה, דוגרי, אני מתראיין בהרבה תחנות רדיו, אני לא מכיר את השפה הזאת. אז אם אתה רוצה להמשיך, אז בסדר, תדבר דברים לגופו של עניין, אבל אם אתה רוצה להתחיל... אני מסוגל, אל תדאג, דרך אגב, יש לי תעודות על זה שאני לא מתחמק מלהשיב. בבקשה, אז תשיב, הנה יש לך הזדמנות, תשיב. אלוף, רגע, אני קודם כל רוצה להגיד, אני מתנצל על השימוש במילה, היא הייתה, מבחינתי, היא הייתה לא לעניין, אני רוצה לשאול את עמדתך, לגבי הסרבנות. אוקיי? אני רוצה רגע לדבר על זה. בנושא, אני חושב... אני לא, לא, ברור לי, ברור לי. אני רק רוצה להגיד, לא נדמה שבזה שהגינויים הם מעט חלביים מצד מסוים, גרם לנרמול הסרבנות?
הרי חינכו אותנו במשך שנים, האלוף שטרן, כולל שאתה חינכת גילוי נאות, אני הייתי קצין בבית ספר לקצינים כשאתה היית מפקד בית ספר, אפילו סייעת לי לסיים, אבל היינו חדים נגד זה. כל מי שדיבר אפילו במעט הוציא אותו מחוץ למחנה, ופתאום מדברים, זה לא סרבנות, זה אי התנדבות. בוא נגיד שני דברים. א', לא הוציא אותו כל מי שדיבר מחוץ למחנה. גם בתקופת ההתנתקות, הקירה, הנסיגה, כל אחד יבחר לו את המילה הפוליטית שהוא רוצה. היו בצהל תופעות של סרבנות. חלקם באו לידיעת הציבור, וחלקם ידענו להכיל אותם בתוכו. אבל היו תופעות של סרבנות גם אז, זה דבר אחד. לא באותה, לא באותה מידה, לא בעיתונים, לא יחידות שלמות. רגע, שנייה. א', אני צריך להגיד, אני לא מכיר טייס לצורך העניין, שהיה בשירות, כמו שהיה אז דרך אגב, על זה דיברנו אז, ושלא היה דורש התנדבות, לא מדבר איתכם. עכשיו, אני לא אומר לכם אם אני בעד או נגד הפסקת התנדבות, זה לא הדיון, אבל אני חושב שההדבקה הזאת של המילה סרבנות, צריך להגיד את האמת. לא הייתה כאן סרבנות, וראינו שבשביעי לאוקטובר כולם התייצבו. אני מציע לך לבדוק בטייסת 123 וטייסת 124, והיו לא רק איומים, אלא אנשים לא הגיעו לאימונים, והם לא היו קשירים ביום פקודה. ואני שאלתי אותך שאלה פשוטה שאתה מסרב לענות עליה. ואם הביטוי גאון גדול הוא ביטוי שמשמיץ בעיניך, אז אני לא יודע מה הוא משמיץ, אבל אני אשאל את זה אחרת. אם אתה כזה מדינאי דגול, מה אתה מציע לעשות בצפון לבנון, בלבנון, כאשר אתה בא בטענות לדרג המדיני? והשאלה הייתה, מדוע שתקת לאורך הסרבנות? לא מה דעתך היום, ומדוע אתה שותק כלפי יאיר גולן? זוהי השאלה, האם אתה מוכן להשיב על השאלה? בוא נדבר רגע לאט לאט. כל מיני ביטויים יפי נפש, לאט לאט וגאון גדול. אני שואל אותך שאלה פשוטה, שאתה לאט לאט מתחמק מלהשיב על שתי השאלות. בבקשה. בוסי, אולי כדאי שניפרד קצת. לא, זה פעם ראשונה של שי, המפקד. אם הוא חושב שאני מתחמק. זה בדיוק העניין, הוא משדר שדר שהוא המפקד, ואתה מרגיש חייב שלו, ככה זה נראה. הנה, שי, בוא ניתן לחבר הכנסת שעבר. נותן לו בבקשה להשיב, שר שעבר. ואני אומר עוד פעם, אני כאילו אומר לכם אם כן, לא צריך תודה שלום, אני תכף אגיד לכם תודה שלום בקצב הזה. לא, ואני חייב לשמוע את עמדתך על חוק הגיוס לפני. עמדתך על חוק הגיוס לפני. בבקשה, יש שאלות, אף שיהיו שאלות כמו ששואלים שאלות. לא שאני צריך להתעמת עם מראיין עם ביטויים. מה לא היה בסדר בשאלותיי? אין מנומסות מאוד ועברית גבוהה. מה לא בסדר בשאלותיי? תקשיב עכשיו משהו. כן. אתה לא שמעת אותי בשום מקום משמיץ את הממשלה הלבנון. אז אל תדבר עכשיו, אם אתה כל כך יש לך תענות לממשלה להתנהגות בלבנון. אתה אמרת בפתיח של דבריך שהבעיה היא בדרג המדיני ולא בדרג הצבאי. אני אמרתי שהבעיה היא גם וגם. אבל אמרת שבעיקר בדרג המדיני. והבעיה צריך לעשות, זה לא השמצה. תגיד, אני מבקש לשאול אותך שאלה פשוטה. שאלה שבאה ושואלת, מדוע שתקת ואתה שותק עכשיו לאור דברי הסרבנות של יאיר גולן? אתה לא קולט, אתה שמעת אותי מברך את יאיר גולן על הבחירה שלו? יש הבדל בין מברך לבין שותק. שתיקה כהודעה. בוא, תדבר אתה. תמשיך, תדבר. שתיקה כהודעה, אני אלמד אותך, לא אתה אותי. אני לא על כל דבר, לא על כל מה שקרי אמר על ערוץ 14, שמעת אותי מתבטא, לדוגמה. לא על יריב לוין שדיבר כמו שהוא דיבר השבוע בשכיחות דת מעל הכנסת, לא שמעת אותי מדבר. תגיד, אני עובד אצלך? ואתה עובד אצלי? כל דבר שאני אומר אתה מפרסם? כל דבר שאני קורא במדינה אני צריך להגיב עליו? מאיפה באה התרבות הזאת? אתה עובד אצל עם ישראל, וסוגיית הסרבנות היא הסוגיה הכי מהותית שהייתה כאן בדור האחרון. ואתה שתקת, ובבורך לדבר על חוק הגיוס, אז אני מציע ש... אז בוא נדבר על חוק הגיוס, ומספיק עם הרמה הנמוכה הזאת. סליחה שאני עכשיו נותן לך דיון של הרעיון, אני מקווה שאחרי זה יסגרו אצלכם, צריכים לרעיין, אם אתם רוצים שיבואו אצלכם אנשים שחושבים גם קצת אחרת. אז בוא רגע נעבור לגבי חוק הגיוס באמת. העבירה הממשלה בדיוק את החוק שעבר בקריאה הראשונה בממשלה הקודמת, הבנתי שזה ככתבו וכלשונו, ונשמעים דווקא צעקות מהצד הזה, יש כאן צביעות, אם זה היה טוב אז, מדוע זה לא טוב עכשיו? השאלה ברורה, תראו, אני הלכתי, אני שנגד ההשתמטות הייתי נגד הסרבנות, עוד כראש אכ"א, הלכתי לראש הממשלה, כתבתי נייר שקוראים לו חרדים לגורלם, חרדים לגורלנו, יש את האפשרויות לפרש את זה, או שהחרדים הלכו לגורלם, יש לנו חרדים לגורלנו, ואי אפשר יחד, או שאנחנו חרדים לגורלם, בגלל שהחרדים הם חלק מגורלנו. אני חשבתי שאנחנו חרדים לגורלם, בגלל שהחרדים הם חלק מגורלנו. במציאות ההיא אמרתי, עוד יותר רחוק מהחלטת הממשלה. תנו להם 10 שנים לעשות מה שהם רוצים.
לא, לא, רגע, חבר הכנסת שטרן, למה מה שהיה אז בממשלה שלכם לא טוב עכשיו? עכשיו אני אומר לך, בוסי, אני לא מכיר כמה אחים יש לך או כילדים שלך, אני מכיר עוד צעירים, אני אגיד לך על הילדים שלי. הם כבר יותר מ-150 ימי מילואים השנה הזאת. כשאז הייתה היוזמה הזאת של הממשלה, מילואימניקים עשו בערך 28 יום. אז כשהייתה המציאות הזאת של הממשלה, השירות החובה עמד להתקצר ל-32 חודש, וגם עוד יותר מזה בהמשך. מה לעשות? קרה פה משהו במדינה, ומילואימניקים צריכים במקום לעשות 30 יום בשנה, עושים 120-150, וזה עוד לא הסוף. ובמציאות הזאת, לתת את אותו פטור, שאז חשבנו, וגם אני חשבתי, אני אומר לכם, חשבתי עוד יותר רחוק, אבל יש מציאות אחרת, ואותה צריך להביא בחשבון. אז רגע, אז תראה, תשמע, יש לי הצעה, אתה בטח יודע. יש קריאה ראשונה, שנייה, שלישית. למען אחדות עם ישראל, הייתם מצביעים על זה כמשהו שמתקבל, ואז הלאה. כי בוא נודה על האמת. הבעיה בחוק הגיוס היא לא. הכנסת מגיעה לפתרונות, הבעיה זה בית המשפט העליון. שכל תיקון שמגיע אליו נופל. הרי כשבעבר יצא לי לעבוד עם המפלגה שאתה נמצא כדי להעביר חוק גיוס אותו, וגם אותו, צריך להגיד לציבור, גם את חוק הגיוס שהגישה יש עתיד בממשלה הראשונה עם מר נתניהו ולפיד, בממשלת האחים עם בנט, גם את זה בית המשפט העליון ביטל. בוסי, אתה קצת טועה, תן לי להגיד לך. לא, תיקון 19, אני הצגתי. בבקשה, אני אגיד לך. בית המשאל החוק הזה שאנחנו הגשנו אז, ואני אמרתי לא מבין למה הוציאו 600 אלף איש לרחובות להפגין, היו צריכים להגיד הלל, בגלל שזה הלך הרבה מאוד לקראת הציבור החרדי, ויש בו הרבה אלמנטים שיש בהחלטת הממשלה. בית המשפט העליון לא ביטל אותו, למרות שהוא עתיד היה לדון בו, בגלל שהממשלה שהוקמה ב-2015 ביטלה אותו לפני שזה הגיע לבית המשפט כחלק מההסכם הקואליציוני, ואולי בישיבת הממשלה הראשונה. אני דרך אגב שאלתי אחרי זה שופטים מיליונים שפרשו, מה אתם חושבים היה קורה? והם אמרו, כנראה שהיינו בולים רוק ומעבירים. לא, אני רוצה, אני יכול, אוקיי, יש לך ניסיון בדברים מסוימים, פה לא, אני אומר לך, בית המשפט העליון, הבעיה שלו, שהוא... אתה אומר לי משהו אחר, בוסי, אני חושב לך שבית המשפט העליון לא פסל אותו. אני אומר, זה... הבעיה כאן שהדברים האלה צריכים להיפטר בכנסת. בית המשפט העליון צריך להסיר ידו מהדברים האלה, זה שאלה. תגיד לי, מה משפטי אם לגייס מישיבת פונוביץ או לגייס מישיבת מקור חיים? הלוואי והדברים ייפטרו בכנסת. רק בכנסת. אבל אני אומר לך, אני, שבתוך עמי אני יושב, וגם אתה, תראה, אנחנו קמנו הבוקר עם שלושה לוחמים שנהרגו, בסדר? אתמול עם עוד שלושה, מההתיישבות ביהודה ושומרון, מההתיישבות בנגב, ממדרשת זה, באמת, חוצים את החברה הישראלית, במידה מסוימת מאחדים את החברה הישראלית. אני רוצה להגיד שהנושא הזה עכשיו, שיש ציבור שלם, הרי אני, אתה, אני מתאר לעצמי שגם שי, אנחנו חרדים, שנייה, אנחנו חרדים לילדים שלנו, לאחים שלנו, לאחיינים שלנו, לשכנים שלנו. יש ציבור כמעט שלם, לא שלם, כמעט שלם, שאת הדאגה הזאת, את הימים האלה, את העננה הזאת, הוא לא חש. לא, אבל רגע, טוב, אנחנו צריכים לסיים, אבל אני, לסיום, אנחנו ניפרד ממך, אבל אני חושב ששוב, יש כאן צביעות, רק ביום שני הוא פורסמה על 44 אלף משתמטים על סעיף פסיכיאטרי ודממה. אבל החרדים קל להקות בהם. זה לא נכון, זה לא נכון. כנתון זה נכון. אבל מה שאמרתי, אתה מסכים איתי ש... תשמע, יש שלטים באיילון נגד החרדים. נו באמת, אחינו היהודים שלא הפרידו ביניהם בשביעי באוקטובר לאורך כל ההיסטוריה. הסבא רבא רבא שלי ושלך נראה ככה, לא נראה כמו מישהו משנקין. לא שיש משהו רע, אבל רק כדי לדעת מה זה יהודי. תן לי נגיד לך משפט אחד. לסיום, חבר הכנסת שטרן. אתה תמצא אולי חסידים כמוני של אחדות, לא תמצא יותר ממני. בסדר? אתה יודע שגם בתוך המפלגה שלי, הקול שלי, גם על צעדים שלא קיבלנו אותם, הוא היה קול ברור, גם בנושא האחדות. ולכן אני מקווה שכולנו נדע לעבור יחד, אבל יחד באמת, על כל המשמעות. אמן, אמן, רק אחדות. שי, משהו לסיום לחבר הכנסת שטרן? ראשית, הוא ביקש ממני תקשיב כל כך הרבה פעמים שבא לי לתת לו הקשב. אני רק רוצה לומר לך דבר אחד. רציתי להגיד את זה בסוף, כי ביקשו ממני פה קצת לשתוק. אני אומר לך דבר אחד. בזה שאתה ממסגר
את מרכז השיח באשר לסוגיית גיוס החרדים, כאילו שזה יפתור את הבעיות הצבאיות והמדיניות, ולא באשר לשאלות, רק רגע, אני לא הפרעתי לך, ולא באשר לשאלות המרכזיות שאני שאלתי אותך, ואתה התחמקת מהן, ואתה גם ניסית ליפות את זה באיזושהי יפות נפש, כאילו אני מדבר בשפה לא יפה. וכל טוב, שלום, יום טוב. אז רצית להגיד משהו? אני מוכרח להגיד לך, קודם כשיצאנו להפסקה, אני פשוט המום מהדיון עם האלוף שטרן, וסלח לי כי אין בדבריי אלה חלילה להלבין את פניך, אבל יש פה מישור תודעתי, אותה תודעתי, ומישור נגלה, לפי שאתה קראת לו המפקד. וכל הדיון הוא אומר לי, תקשיב, תקשיב, ממש כאילו חיכה שאני אומר לו הקשב. אנחנו צריכים להשתחרר מן התפיסות הללו, שהגנרלציה עם הדרגות על הכתפיים, כפי ששאלת אותי בתחילת התוכנית, תגיד, אתה טייס לשעבר? כן, אני כעשור לא טיסה מבצעית, וכי אין חסרים טייסים שאומרים שטויות, כמו דן חלוץ, ואלוף שקדי שעוד את סרבנות, ואלוף אמיר אשל, לא חסר. ובמיוחד, שים לב, אני מקריא לך מצטט מה שהוא אמר בוויינט. אמר אלוף שטרן, אני גאה באנשים שהודיעו על אי התייצבות. עכשיו הוא בא מספר לנו סיפורים על זה שצריך לעסוק בגיוס חרדים. אתה יודע, זה, ועוד אומר, אני בוחר על מה להגיב ועל מה לא להגיב, על איזה שהם דיונים כאלה ואחרים בכנסת, על כל מיני פטפוטי הבלים. זאת הסוגיה הכי חשובה, במיוחד שהיא חוזרת עכשיו לקרנים, בפי דבריו של יאיר גולן. אתה לא תגנה סרבנות, אתה הופקדת על ביטחון ישראל. אתה, זה כמו רופא בכפר שמתקרבת מגפה והוא לא אומר דבר. הסרבנות הזאת צריכה להוקיע אותה מכל וכל. ועכשיו הוא גם לא רק אומר, אני על זה מגיב, על זה אני בוחר לא להגיב. הוא ממסגר את השיח כאילו שגיוס חרדים עכשיו. אגב, אני חושב שתהליך גיוס החרדים זה תהליך שיצטרך לעשות, לא בקפייה כמובן, הוא תהליך ארוך שנים. אבל לבוא ולמסגר כך את השיח ולהתחמק מן השאלות הללו, ואני לא אשיב לו ולא אומר לו, אנחנו צריכים לפתח, אתה יודע, בתנועה, חצי משפט סיימתי. בטח, בטח, כל הזמן. אנחנו בתנועת נצח ישראל מדברים, כל הזמן שואלים אותי, תגיד, אתה מקים מפלגה, אתם, וזו שאלה ששואלים אותי 10 פעמים ביום, אני מעלה ממפורש, יש היום 4 מפלגות שצריך לטפל בהם. 1, מפלגת פורום מטכ"ל בראשות הרצי הלוי. 2, מפלגת האקדמיה. 3, מפלגת התקשורת. 4, כמובן מפלגת בגץ, כספרו הידוע של חבר הכנסת רוטמן. וכדי לעשות את זה, אנחנו צריכים לפתח תודעת עדנות, כלומר, זקיפות קומה למה שברדוגו הזכיר, ולמה שדני עטר הזכיר, לאותה זהות לאומית יהודית שלנו. כי עד אשר לא נעשה כן, אנחנו ניכנע בפני כל אלוף לשעבר עם דרגות על הכתפיים, שמעודד, תסתכל מה זה, אני מקריא שוב, אני גאה באנשים שיודעים על ההתייצבות. זו ממש תמיכה ועידוד של התייצבות, כלומר סרבנות. טוב, קודם כל, השתמשת שאתה לא רוצה להלבין את פניי, אז אני לא יודע, המאזינים לא רואים, אבל קשה להלבין את פניי. אני בא מעדה ש... בוא נגיד ככה, בצבע הזה יצאתי מרחם אמי הורתי. קודם כל, אני רוצה להגיד שאתה צודק. מה פרויד היה אומר על זה שקראתי לו את הפליטה המפקד? אתה צודק, אין מחלוקת, אין נכוחה, אנחנו צריכים להתמודד עם זה. ואין ספק שאנחנו שבועים באיזשהו רצון כל הזמן להתנצל, כנראה כולל אני, כולל להסביר, וצריך לגדוע את זה מהשורש, אני מסכים איתך, אנחנו צריכים להיות יותר מאמינים באמונה בצדקת הדרך שלנו, שאנחנו חזקים, והאמת היא בצד שלנו, והצד השני שוגה, והוכח תוכיח את עמיתך ולא תמצא עליו חטא. אז אתה צודק, אני אקח את זה לתשומת ליבי, רק חשוב לי להגיד שלגבי שטרן... רגע, זו לא הייתה הערה אישית אליך, זה הערה כללית לציבור. את מי שבוסי מייצג, כי הרי אני רוצה להאמין שהרבה אנשים שמאמינים לו, אני משמש להם לפה, וכן, גם הם לעתים ככה שפופים ולא טוב, תהיו חזקים, תהיו גאים, שי צודק, הצדק בצד שלנו. אנחנו, זה אנחנו, היהודים, אנחנו אלה שבאנו לכאן במשך שנים וקמנו למדינה הזאת במשך אלפי שנים. תנסו לחשוב על זה שבכל ברכת המזון, שבכל תפילת 18 אנחנו מזכירים את ירושלים ואת הכמיהה שלנו לארץ הזאת, אז אתה צודק, אני, אתה יודע, דיברתי קצת על תופינים של לימוס, בסדר, חס וחלילה. דנו בתת מודע הפרוידיאני, זה בסדר. אם ככה מהריקושטים עם הרעיון של חבר הכנסת שטרן, העירו לי הרבה בזה שקראתי לו המפקד, אז כמובן הוא לא, זה רק בגלל העבר הצבאי המשותף. אז אמרתי, לי ממש התחשק לתת לו הקשב, קודם, תקשיב, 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 הוא עדיין בצבא, הוא חושב שאנחנו שרים למרותו. כן. לא, תראה, אין ספק שאנשים, אני מדבר ספציפית עליו, אבל אלופים יוצאים, אתה יודע, ועדיין מצפים ש...
הקשיב לו. חלק מהבעיה שלנו, שאנחנו צבא שיש לו מדינה, ולא מדינה שיש לו צבא, שאלופים מרשים לעצמם לא לענות, זה בדיוק העניין. עם ישראל הולך ומתפקח, והוא יפסיק להקשיב לדרגות הגנרלציה הללו, שלפעמים יש בהם צעד חיובי, ודאי מקצועי, אבל אדם שמגיע לאזרחות וחושב שמי שעומד מולו באיזשהו דיבייט יקשיב לו, כי הוא אומר תקשיב, כאילו עכשיו מפקד בעד אחד לשעבר, זה לא ילך לו. טוב, בסדר, בסדר גמור, אין ספק, איך נגיד את זה, מעניין לעשות איתך רדיו, שי ידידי. טוב, אז אנחנו יוצאים לפרסומות ונחזור.